בנת לאוניברסיטה. באמת? אני לא הייתי מסתפק באוניברסיטה. ירון מקומה 3, לומד במכללה. והוא אומר שיש שם יחס אישי, 100 תלמידים בכל כיתה, והתנסות מעשית תוך כדי התואר. מעניין. תנוח, היא התקבלה גם למכללה. סליחה שאני מתערב, אני גם לא הייתי מסתפק במכללה. הדס, עם הקורקינט, היא לומדת באוניברסיטה. גם משלמת שכר לימוד של אוניברסיטה, וגם מאוד מאוד מרוצה מהרמה האקדמית והמרצים. אז איפה הכי כדאי לי ללמוד? באקדמית תל אביב יפו. יש שם את כל היתרונות של אוניברסיטה ואת כל היתרונות של מכללה. וואי, נשמע מעולה. לגמרי. רגע, בעיה! יש גם חשבון חשמל! האקדמית תל אביב יפו מציעה מגוון תוכניות לתואר ראשון ושני בשכר לימוד אוניברסיטאי. האקדמית תל אביב יפו, ההרשמה בעיצומה. דרישות של אוניברסיטה, חוויה של מכללה.